הנרטיב שלי במדינת ישראל, אני שומע עוד כילד שאבא שלי מספר לי שהם כעולים מתוניס, באו להם לבית הכנסת, נערים, אמרו מי רוצה לעבור לארץ ישראל? הילדים קפצו כאילו מחלקים סוכריות, קרמבו. אני. עושים להם מדורה ואומרים להם אנחנו הולכים להקים בארץ ישראל חברה חדשה, נאורה, מתקדמת, מפותחת, ולכן המבחן הראשון שלכם היום הוא, ילדים, לזרוק לאש את התפילין ואת הציצית. מכאן מתחיל הוויכוח השורשי של מדינת ישראל. שאבות הציונות הם כבר באו מראש עם תוכנית לאנטי יהדות ואנטי אמונה ואנטי תפילות ואנטי מסורת. הם חשבו לעשות מבני אדם כאילו מכונות. עכשיו יש כאלה שהלכו, הנשמות שלהם נמסרו לרעיון הזה, וזה הרבה מאוד מזרחיים, לא כמו דני, אבל הרבה מאוד מזרחיים שלא רוצים לדבר על העניין המזרחי. אבא שלי התחיל עם הפנתרים השחורים, סעדיה מרציאנו וצ'רלי ביטון וכוכבי שמש, והיו גם אברג'ל ואדי מלכה, ואחר כך אני בן 11-12 הולך עם אבא שלי להפגנות של הפנתרים השחורים בירושלים, והשמועה התפשטה ואנשים הגיעו בהמוניהם, ואיך שהגענו למוסררה קפצו עלינו אלפי חיילים דרוזים עם מעלות. שוטרי מדינת ישראל מכים אותנו בברוטליות בלי חשבון. אמא שלי נעצרה, היא לא הספיקה לברוח, ואחותי גם נעצרה, ובדודה שלי, אבא שלי אמר לי, הייתה איזה חומה ככה, אמר לי תקפוץ מעל החומה, תברח. לא אבא, זה בית קברות שם. הוא אומר לי תיזהר מהחיים, לא מהאמיתי. אבל אנחנו נשארנו פנתרים השחורים עד הסוף. אבא שלי נפטר, במודעת האבל שלו כתוב הפנתר השחור. בקיצור, דני זה חבר ילדות. עכשיו הוא ליכודניק שרוף, מת על ביבי. כשאתה מלכלך על נתניהו, זה כמו שאתה מלכלך על אותם אנשים שתומכים בו, זה ממש אותו דבר. צודק במהות של העניין, הוא גם יודע את שורש האפליות שהיו פה של מפאי, אבל הוא חנה, זאת אומרת המחאה שלו עברה כאילו נגד מפאי, נעצרה בליכוד. הוא עוד לא התקדם לעניין של המזרחיות, ועכשיו נכנס לפה גם האלמנט של השנאת הערבי, למרות שהציבור הזה הוא מאוד דומה לנו, והוא מדבר בשפה שלנו, והתרבות שלו היא התרבות שלנו. זה מה שהחדירו בנו הציונים, שנאה, לשנוא, קודם כל. יש מי שדומה לנו, אנחנו כמו שמכירים את האמת, יש ביניהם ממש ותרות בנקמנות שלהם. זה שהם לא הכי תמיד אוהבים אותם. לא חשוב, אבל חיו מאוד בשנים, מאז גירוש ספרד, ואפילו עם עליית הנאצים, הערבים הסתירו יהודים. שמעת את המושג זמרי החצר, זהר אלפסיה, זמרת החצר של המלך במרוקו. היו שם אנשים נלחמים בסכינים וחרבות בשביל להגיע אליה, ובקיצור היא עשתה עלייה לארץ וזנחו אותה, והיא גרה באשקלון, שולחן 3 רגליים, נוטה ליפול, עם ריח של סרדינים ברקע, מוזנחת, ובכלל לא במרכז ההוויה, לא ההיסטוריה, לא התרבות, לא... אז ארז ביטון מתאר אותה בשיר שלו. בשם הביטחון עשו להורים שלנו את המוות. כשהם הלכו לבקש עבודה, פרנסה, דיור, אמרו להם מלחמות, ותמיד היו מלחמות. הציונים חשבו להקים פה איזו מדינה מיוחדת, ועם הזמן הבינו שזה לא מספיק, צריך אנשים שיעשו את העבודה השחורה, צריך חיילים בגבול, צריך בשר תותחים, צריך יצרנים, צריך מי שיסלול את הכבישים, מי שירים בניינים. אז גילו את היהודים המזרחיים. הרי מי בנו את מדינת ישראל עד 67, דני? ההורים שלנו, נכון? היו בנאים.
ואחר כך, אחרי מלחמת ששת הימים, פתאום נמצא ציבור זול יותר. הערבים הפלסטינים דחקו את היהודים הצידה, והם תפסו את שוק העבודה. אתה צודק 100%, נכון. ואחר כך גם גרמו לאיזה דור שניים שאין לו מקצוע בכלל. אם השתלבו באיזה מפעל פה של כימיקלים וזה, שפר עליהם מזלה. תסתכל ילדים אתיופים, זה מה שעשו לנו. כיתות נפרדות עם מורה נפרדת. כבר מגיל צעיר הוא מבין שהוא לא חלק מהקבוצה, או לא חלק מהקהילה, או לא חלק מהחברה, או לא חלק מהזמן. אני בא ואומר שהאחריות של מדינת ישראל היא להביא את כל ילדי ישראל במצב דומה, ברמת הישגים, השכלה ופיתוח אישי, ובגיל 18 כל אחד יחליט לעצמו לאן הוא הולך. עכשיו אני הצלחתי להגיע לאקדמיה, אבל מלא צעירים לא מקבלים אפילו את הצ'אנס הזה, אתה מבין? אבל לא נכון, יש הרבה גם שהצליחו. יש הרבה שהצליחו, וטוב שהצליחו, אז מה? זה מוכיח, בגלל שיש כאלה שהצליחו, זה מראה שגם האחרים היו יכולים. אתה יודע שפסיכומטרי זה קיים רק במדינת ישראל. אתה רואה מכשיר לעשיית סלקציה. כאשר אתה בונה את המבחן עצמו, מבוסס על התרבות האירופאית, אתה מבין? למשל, אתה תשמע שם שאלה על איזושהי שם של יצירה, מי כתב אותה? צ'ייקובסקי, בטהובן, ורדי או שטראוס. אבל לא יכתבו על כלתום, על פריד אל-אטרש, או על עבד אל-והאב, או אני לא יודע מה, על הפרעונים, אתה מבין? כי אני גם מאמין שבני האדם לא שווים. בני האדם הם לא שווים. אבל פה במדינת ישראל כבר בגיל 0, גורלו של המזרחים נחרץ ונקבע מראש.